מה זה? למה שער כזה צר? ועוד 200 ילדים צריכים לעבור פה. בוקר טוב גם לך, גרשון. ברוך השם, יש מוסדות לילדים. יש מוסדות! הכל בסדר, נגמרו לי הבעיות. בשביל מה צריך בחירות? גרשון, אתה קצת מגזים. תמיד יש מקום לשיפור. בטח! ועכשיו, עם החידוש והאחדות, כל אברך יקבל טסלה. כל הכיף של הבחירות לקחו לנו. ביחד, בנועם. די. לי דווקא חשוב שיהיה נציג חזק בעירייה. מישהו שאפשר לדבר איתו. אתה מחפש עם מי לדבר? דבר איתי. דבר עם פסיכולוג. אבל עזוב, זה פתח תקווה. לא ישתנה פה שום דבר. זה חדש. מפלגה חרדית חזקה בפתח תקווה, עם נבחרת נציגים חדשה שעובדת בשבילך, זה חידוש. ביום שלישי, י"ח אדר א', כולנו בוחרים ג' בקלפי, כי יחד אנחנו חזקים.